אנשים, שולם עליכם, אוהב ציון, מקליט פה טוטוריאל מגניב עקב פנייה שהגיעה לי הפרטי מבחור נחמד בשם רועי, איך עושים תפריט דו-לשוני לאתר דף נחיתה פשוט. פה יש לנו 5 עמודים, זה קצת פחות מתאים השיטה הזאת, אבל גם לזה זה מתאים. אבל אם בא לכם לעשות דף נחיתה דו-לשוני ולא בא לכם לערב מערכת אוברקיל כמו WPML או כמו דברים אחרים, אז אני אציג פה עכשיו שיטה מאוד פשוטה בכמה דקות לעשות תפריט יהודי לשינוי שפות באתרי וורדפרס. כבר מתחילים. חזרנו. אז יש לנו עמוד נחיתה דו-לשוני, ובוא נגדיר שאני עושה עמוד חדש באתר וורדפרס שנקרא דף נחיתה עברית. כרגע אני לא צריך שום טמפלט. האם אני יכול לקבוע פה שם? כן, דף נחיתה עברית קנבס, מעולה, פרסום, תודה. יש לי דף אחד עברית, תודה רבה. אני יוצא ללוח הבקרה ויוצר עוד דף נחיתה שנקרא לו אנגלית. לא צריך, תודה רבה. אז בעצם מה שיצרתי עכשיו זה 2 דפים, אני אפרסם אותם, 2 דפי קנבס, תודה רבה. עכשיו מה שנותר לי ללכת זה לעיצוב תפריטים. פה אני אמחק את התפריט הזה, זה מהדגמה הישנה שלי, אז אני מוחק את התפריט הזה למעשה, ופה אני יכול לעשות כמה תפריטים שאני רוצה ולנהל איזה תפריט שאני רוצה. אז אני יוצר תפריט חדש, אני אקרא לו language, תפריט שפות, תודה רבה. ולתוך זה אני אשים את 2 העמודים החדשים שיצרתי. בואו נראה איפה הם, או שלא שמרתי אותם בשמות הנכונים. בואו נעשה עמוד חדש. אני יודע מה הבעיה, זה לא היה עמודים, זה היה דפי נחיתה. אז פשוט תבחרו בעמוד חדש ולא בדף נחיתה חדש. It's not a bug, it's a feature, elementor feature. אז הנה פה 2 דפי נחיתה, תודה רבה. רק שזה יהיה מובן, לא נקרא להם ככה, אלא נקרא להם ENG ופה AGB, ובעצם זה תפריט שלחיצה על כל אייטם בו מעבירה לדף הנחיתה בעברית או באנגלית. מה שברור לי מזה כרגע זה שאני צריך ללכת לדפי הנחיתה. איפה הם שמו אותו? דפי נחיתה, אלמנטור, דפי נחיתה, תודה. אני עושה עריכה באמצעות אלמנטור. שם סתם אזור ויזואלית כדי שיהיה המחשה קצת יותר ברורה, ובתוך האזור הריק אני זורק נב מניו ומכוון אותו לתפריט שפות. האלמנטור מחכים שהוא יעלה. ווואלה, כמו שציינתי, אני אעשה איזה עמודה קטנה פה,
ויזרוק ווידג'ט מסוג נב. איזה נב? לא אביר, אלא לנג. תפריט הלנג מכיל שתי אייטמים, עברית, אנגלית, פה הוא גם עם המבורגר, אני אוריד אותו כרגע, יש עברית ואנגלית, אני אעשה עדכון. עוד טריק קטן זה לעצלנים, לשמור את זה כתבנית, לקרוא לזה אזור תפריט דול לשוני. תודה רבה. הוא שמר לי את זה, וכל מה שנותר לי זה ללכת לעמוד נחיתה באנגלית, בעברית, לזרוק לתוכו את הטמפלט, את הטמפלט, כן, טמפלט ששמרתי, אני אוהב לעבוד עם טמפלטים, מאוד קל להעביר קומפוננטות, שמתי את הקומפוננטה, היא באמת התקנפגה לכדי מה שביקשתי. כמובן שהעדר העליון נובע מזה שהוא לא על אלמנטור קנבס, אני אעיף לו את הקנבס. והנה אנחנו רואים עברית אנגלית. אז אני רק אפרסם את זה ויראה הצג שינויים ויסביר את המכניזם. בעצם יש פה עמוד נחיתה עברית ראשי ועמוד נחיתה אנגלית ראשי 9346 9339, תפריט שמעביר בין עמודים עם שפות, כל עמוד צריך את התוכן שלו כמובן ואת ההתאמות RTL LTR שלו, אבל ככה בונים תפריט שמעביר בין שפות, שזה בעצם שתי עמודים. אפשר לשים תפריט רגיל של עמודים ולהציע רק את ההום פייג' בעברית אנגלית, כל אחד יעשה מה שנראה לו, שיהיה בהצלחה לכולם.